רוצה להאמין שלא. אל הרשת, אבישי סמולר כובש. יש לו 5 שערים כבר. גררה, סמולר, גיא כהן. שוב סמולר לגיא כהן, בסוף עולה ושם כדור ברשת, גיא כהן. יופי של התעקשות של אבישי, דוחף כדור, מקבל חזרה, דוחף אותו שוב. עכשיו כבר רועי הלך עם הפיבוט, אז הוא לא מספיק להגיע. גלגלתי פה, קמתי עם ציור על הגב, ציור באדום. סידי. איזה כדור מצוין, שקלים, אל הרשת. יופי של כדור, דניאל שקלים, סוף סוף גם כובש שער. ושוב אנחנו בשני שערים בלבד, וזה היה כשמכבי ראשון לציון יש לה שני שערים. תערך מכבי ראשון לציון את מוצקין. הפועל ראשון. הפועל ראשון נוסעת לרמת השרון. כל רמת השרון. זה השידור הישיר שלנו גם במחזור הראשון. יוליה. יוליה. הנה סטיילמן. יוליה שוער צעיר, חדש, הגיע מרומניה. זה שוער, או! מה תגיד על זה? תגובה של קלדרון. הוא חזק, בן 21, דור קלדרון. היה מושאל לאסה עונה אחת. סמולר, כובש! אבישי סמולר! שם כדור בפנים, רק שני שערים הבדל. קלדרון נעצר. בוא נראה את זה שנייה. יוליאן עושה חצי תנועה שמאלה. על המגרש ולהוריד למישהו את ה... בעדינות נקרא לזה את הכתף. אבל בכנות זה פשוט לעשות איזו הורדת זקיף כך בשביל להוריד קצת לחצים, זה לא עובד. רוזנטל, שם כדור מצוין בפנים, אריאל רוזנטל. שער שני שלו בסך הכל הערב. ואנחנו שוב בשניים הבדל, קופמן מחפש פרצה. של ירידה להגנה של שי. רסית, שרשקוביץ שומר אותו, עכשיו מקבל את הכדור קופמן, הנה הוא מסירה, לא טובה. הפועל זוכה בכדור סמולר, צריך למהר עם זה, האם הם יעשו שוב שניים הבדל? רוזנטל, הנה זה בא, ויוליאן סטרק לוקח, הריבאונד אדום. פעם שנייה כבר ששקלים עולה עם היד למטה וזורק את הכדור בין הרגליים. אין אפשרות לגוון מהחלק הזה. אחת מזריקות קשות, אין גולים קלים להפועל ראשון. זה מה שהם רוצים. סמולר. רוזנטל, עובר אחד, רוזנטל לוקח זריקה, אבל יש את השוער הנפלא, יוליאן סטאט שלוקח את זה. הזריקה הייתה לאמצע, די פשוטה עבורו. קופמן נכנס... עכשיו רסיץ' לא יהיה להם בהתקפה. גם בהגנה אני לא כל כך הייתי שם אותו, כי יש לו פעמיים שתי דקות. זה גם נכון. סמולר מול סטרט. לרשת. אבישי עם שמינייה. אבישי מאוד בוטח בזריקה הזאת שלו, של הכף יד... הנה אבישי יורד לספסל, בוא נראה אם נצליח. גררה. סמולר. לך לגיא כהן, כובש. יש לו את הזריקה הזאת, הזריקה ש... זריקה מעל הראש, אבל קצת עם פלש עם היד, שהוא תוסה אותה נהדר. יוליה מכיר אותו, יודע שהוא זורק את זה. מי ייקח את הזריקה? גיא כהן, סמולר, עוד לא מטפס, גררה, פנימה! יובל גררה! שני מרכזים אדירים, ולדי ויובל, כל אחד שם את הגול שלו. יפה מאוד. שירים את המשחק צמוד. שלוש דקות. קופמן האם עכשיו יצטרך לקחת את הזריקה. המסירה לביטון, וזה בחוץ. הנה הפועל ראשון לציון, רצה קדימה. הרשקוביץ, סמולר, עושים עליו את העבירה? לא, צ'ודנובסקי הולך עד הסוף. צ'ודנובסקי שם כדור בפנים. רק שער אחד הבדל. השער השני של צ'ודנובסקי במשחק. אנחנו בתוך שתי דקות. רוזנטל. רוזנטל, הנה בא סמולר, הנה בא הרשקוביץ לרשת! אנחנו הולכים להערכה! שוויון 26, הפועל ראשון לציון עושה את זה! עושה פה עוד איזשהו מהלך של ניסיון, מושך איתו את הפיבוט למטה, אבל זה נראה כאילו זה פאול נגד, לכן השריקת אמצע זה 9 מטר. סידי, יוליאן סטרק, כדור הלך אל האמצע, וזה נעצר. האם מכבי ראשון עכשיו עולה ליתרון? בוא פסיבי למעלה, רוזנטל, שריקה נוספת. אני לוקח את האחריות, אבישי לא על המגרש עכשיו. רוזנטל, הנה בא ירמי סידי, מצליח ירמי סידי, ירמי סידי, שם כדור ברשת! עד אנחנו בשוויון 35! בא לשיר, לעומת כל הפעמים הקודמות, הרבה זמן למכבי ראשון.
85. Five.
יוליאן! 34.